הנה דברים שכותבת היום נשיאת בית המשפט העליון, השופטת אסתר חיות, לנשיאות ונשיאי בתי המשפט ברחבי הארץ. שיתוף פעולה בין לשכת עורכי הדין ובין הגורמים הפוליטיים בוועדה, הוועדה לבחירת שופטים כעברית מוצהרת, תומן בחובו סכנה כי הבחירה תחתור לקידום אג'נדה פוליטית על חשבון שיקולים מקצועיים. העובדה שמארגני הכנס, כנס לשכת עורכי הדין באילת ומערכיו, קיימו עם השופטים שיחות שהוקלטו לצורך הכתבה בתוכנית עובדה, היא בעייתית במישור היחסים בינם ובין השופטים. באולם התוכנית מציבה גם בפנינו השופטים מראה על האופן שבו התנהלו אחדים מאיתנו באותו כנס, והתמונה הנגלית אינה מחמיאה בלשון המתה. חברת הכנסת נורית קורן, שלום, לילה טוב לך. לילה טוב. חברת הוועדה לבחירת שופטים, הכל כאמור נאמר בהמשך לאותה כתבה מדוברת בעובדה, גם אותך ראינו שם בשבוע שעבר. קודם כל, הקביעות האלה של נשיאת בית המשפט העליון, השופטת חיות, על הקשר שבין לשכת עורכי הדין לבין הפוליטיקאים. תראה, זאת ממש הפיכה. זה פשוט לא יאמן הדבר הזה. השופטת בעצמה, היא כתבה ואמרה שהמחוקק רצה שיהיה איזון בין הפוליטיקאים לבין האנשי המקצוע. ועכשיו כרגע מה שהיא אומרת, וזה חמור בעיניי מה שהיא אומרת, שבעצם אם יש קשר בין הדרג המקצועי, שזה לשכת עורכי הדין, לבין הפוליטיקאים, אז משהו פה לקוי ומשהו, זה הולך לקראת פוליטיזציה. אבל זה לא נכון הדברים האלה, כי בעצם כרגע המחוקק רצה איזון. ומדי פעם, אתה יודע, אתה בעצם בוחר את השופטים לפי איכות ומקצועיות. אבל כשאת רואה חברת הכנסת קורן, את אותם שופטים, אין מילה אחרת לומר, במחילה מכבודם, אבל מתחננים על חייהם כמעט בפני יושב ראש לשכת עורכי הדין באותו כנס באילת. מה אנחנו אמורים, את יודעת, הציבור, ללמוד מהדברים האלה? תראה. יש שיתוף פעולה מאוד חזק בין הלשכה לשופטים, מהבחינה הזאת של כנסים, מעבירים כל מיני הרצאות וכל מיני דברים. אני לא, בדרך כלל לא רגילה לדברים האלה, אבל לבוא עכשיו ולומר שאני כפוליטיקאית, אני כנבחרת ציבור, אני לא קוראת לעצמי פוליטיקאית, אלא נבחרת ציבור, אסור לי להיפגש עכשיו עם שופטים מועמדים, זה לבוא עכשיו ולעשות ממש הפיכה, בניגוד למה שהמחוקק עצמו קבע. הוא קבע שיהיה איזון, ולכן האיזון העדין הזה. וכאן אני קוראת לחיות לבוא עכשיו ולעצור את כדור השלג הזה. אנחנו חייבים לבחור את המועמדים הטובים ביותר והאיכותיים. אבל השאלה, להתדבר קורן, בינינו. האם המפגשים האלה עם אותם מועמדים לתפקידי שיפוט כאלה ואחרים צריכים להתקיים במסגרת הישיבות של הוועדה, במסגרת הישיבות המסודרות, או בכל מיני קוקטיילים כאלה, בכל מיני כנסים באילת. ואולי את יודעת מה, דווקא כמחוקקת, המעמד הזה בין יושב ראש לשכת עורכי הדין לבין כל מיני שופטים שאולי בונים על איזשהו קידום, זה הדבר שצריך להדאיג אותך. תראה, כל שופט רוצה להתקדם. ולהפך, אני חושבת שגם מה שעשו השופטים, שהם הקימו ועדת שניים, ועדת שניים, ועדה מייעצת לנשיאה, כך הם קראו עליה. אתה יודע מה? יש הרבה חברי כנסת שכיהנו בוועדה לבחירת שופטים, שלא ידעו בכלל על קיומה. ואני מרגע שנכנסתי לכהן בוועדה, גם ביקשו את הפרוטוקולים של הוועדה, אמרו, אני זו שביקשה, אני זו שעשיתי את כל הבלגן, אני אמרתי שאם יש ועדה כזאת שקובעת את גורל השופטים, ולפעמים רק בגלל שהם לא מקורבים לאליטה השיפוטית, רק בגלל שהם לא מצאו חן בעיני מי שהחליט ואמר להם, אתם תחכו עוד זמן, עוד 3 שנים, אתם פה, כאילו, מנעו משופטים לעלות לוועדה לבחירת שופטים. וזה היה חמור בעיניי, מכיוון שהמחוקק נתן לי את הזכות להביא את השופטים שמכהנים בבית משפט שלום, שיהיו מועמדים לבית משפט עליון. וברגע שאתה מונע ממני כחברת ועדה לבוא ולתת לא לעלות, אלא יש ועדת שניים שאף אחד לא ידע על קיומה, ורק בשני הוועדות האחרונות קיבלנו את הסיכום של ההמלצה. שורה תחתונה, מבחינתך, זאת רוח גבית בעצם לכל השינויים שאת מנסה להוביל, ונתקלת, צריך לומר, בהתנגדות מאוד גדולה של מערכת המשפט באופן בחירת השופטים?
נכון, מאוד מאוד קשה, אבל אם אתה זוכר, סיפרתי לך על השאלות של המוצא שנשאלו, ושנה שלמה נלחמתי בנסיעה לשעבר נאור, ובסוף היא הסכימה איתי. גם כאן עם ועדת שניים, גם בסוף, הנה, בסופו של דבר, גם קיבלנו את ההמלצות. אז מסתבר שאני צודקת, כי המאבקים שלי הם לא לחינם, הם על מנת לפתוח את דלתות בתי המשפט לכל מועמד, מכל תרבות ומכל מגזר. כי אנחנו צריכים שבית משפט יהיה ההשתקפות של החברה הישראלית, ועל מנת להעלות את האמון של הציבור במערכת השיפוט, ובמיוחד בבית משפט עליון. וכאן אני שוב קוראת לנשיאה, בואי נשב ביחד, נעשה את הכל כמו שצריך, ובאמת לא צריך לאסור עלינו, הפוליטיקאים בעינייך, שאנחנו הולכים לעשות פוליטיזציה. כן. ממש לא. אוקיי. תודה רבה. חברת הכנסת נורית קורן, תודה רבה לך שבאת אלינו, לילה טוב. לך.